מיוזיק טרנד, טרנדים מוזיקליים, פופ, ג'אז, בלוז, דאפסטפ ופריד אל אטרש. ערב טוב. ערב מעולה. מה שלומך, טלי? בסדר גמור, מה שלומך, שירן? וואלה, ברוך השם, ברוך השם, עוד יום נגמר לו. אנחנו פה היום בשיעור שלנו. שיעור? מה, אנחנו אוניברסיטה? סוג של. אוהל חדשה, כמה, שנה וחצי? סבבה. אנחנו פה בתוכנית שלנו היום נדבר על מוזיקה משנות ה-50 עד ימינו אנו. עד לאן שהגענו עד היום. מהי מוזיקה בשבילך, טלי? וואי, מוזיקה זה החיים. אי אפשר בלי זה, באמת. כן, כאילו, מתי את רואה את עצמך, כאילו, בדרך כלל את מתנגשת, כאילו, אני נגיד מתנגש במוזיקה בכל דבר שאני עושה, אפילו שאני ישן, אני חולם על מוזיקה. ואת? אני שרה, מנגנת, רוקדת, שומעת מוזיקה כל הזמן, באמת שאי אפשר בלי זה. כן. מוזיקה זה רגש, זה הכל. אז בוא רגע נשמע איזה שיר ככה בשביל לפתוח את ה... לפני שאנחנו נכנסים לשיר, לפני שאנחנו נכנסים לשיר, אנחנו רוצים קצת לדבר על שנות ה... על איפה זה התחיל באמת, הפופ והרוק. אנחנו נדבר על זה יותר כאילו בתוכנית הבאה, בפינה הבאה ישר אחרי השיר, אבל בינתיים בואו ניתן קצת רקע לשיר. אוקיי. השיר שלנו היום עכשיו הוא ג'לאוס רוק. של אלוויס, נכון, המלך, וואי. The King of the Kings, מלך הרוק אנד רול. השיר הזה היה שיר נושא של סרט שגם נקרא ג'לאוס רוק ב-1957. תודה רבה. שירן, מה אתה אומר? מה זה פופ? פופ, טוב. פופ, מה שאני יודע, זה פופ, זה משהו שאת יודעת, זה המוזיקה הפופולרית. כל עשור כאילו וכל מאה יש לזה. פופולרי היום, פופולרי מתי? א' כל פופ, מה שהיה פופ תמיד נשאר פופ. אלוויס בשנות ה-50 היה פופ, אלוויס זה סוג של חלק מדמות של אחרי המלחמת העולם השנייה של הלבן ששר מוזיקה שהיא יחסית של שחורים עם כלי, עם כלי נגינה מאוד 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 של שחורים כמו גיטרה ופסנתר. שניונת, אבל איך זה קרה שבעצם שחורים שהיו עד אז במעמד ממש נחות פתאום נהיה להם מעמד וכאילו התחילו לשמוע את המוזיקה שלהם? איך זה קרה? יש כמה דוקטורים ופרופסורים שמסבירים את זה בצורה של הם הגיעו פשוט, היה השפעה מאוד מאוד שחורה, הם הגיעו בעצם מהמלחמה, כי במלחמה בעצם כולם שווים, שאתה יכול לחייל אתה כולם אותו דבר, ואחרי שחזרו במלחמה הבינו שהם בעצם בני אדם כמונו כולנו, אז הם קיבלו את המוזיקה הזאת והשתמשו מאוד בכלי נקידה האלה. אלוויס שהגיע ממיסיסיפי, שזה זו מדינה בארצות הברית שהיא מאוד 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 יחסית עם אחוז מאוד גבוה של שחורים, ששם גם התחיל סוג של מאבק העצמאות שלהם, והוא פשוט אימץ את זה לתוכו והמשיך עם זה והמשיך עם זה. הבנתי, וואו, יפה מאוד. אז בעצם זה היה הפופ של שנות ה-50, והפופ היום, אתה יודע מהו? זה לא אלוויס, אלוויס זה כבר אולד פאשן, זה לא... אז כדי לבדוק מהו, יצאנו היום, יוצאנו את השדרנית שלנו, כתבת השטח שלנו. כתבת השטח שלנו, ילנה שרייפל. שבשטח. לשאול את האנשים באוניברסיטה מה המוזיקה שלהם היום. היא אשכרה יצאה החוצה מהאולפן ושאלה שאלות, וואו. לנה, אז שלום לך. שלום שירן, שלום טלי. אז כן, יצאנו קצת לשטח, לבדוק בעצם מה סגנון המוזיקה הכי בולט והכי קליט בסביבתנו. יצאנו קצת לסופר, קצת לאוניברסיטה, כל מקום אפשרי שתפסנו אנשים. אז שאלנו גם סטודנטים, גם צעירים, ואפילו תפסנו כמה מבוגרים, ושאלנו אותם בעצם איזו מוזיקה הם הכי אוהבים לשמוע. מעניין. והסגנון המוזיקה הכי בולט בעצם זה פופ. כמובן שגם שאלנו אותם קצת על ג'אז, על רוק, אבל האמת היא שהפופ זה הנושא שהכי בלט. רוק אחרי זה וג'אז בכלל לא. כאילו, אז בוא נגיד ככה שג'אז
את אומרת שהג'אז יכול להיות שבמצב שלנו הוא לא השאיך אותה משנות ה-50 וה-60? לצעירים שלנו, בסביבה שלנו, לא, אבל היו כמה פה ושם מבוגרים שכן עדיין מאזין לג'אז, אבל הסביבה שלנו, הדור של היום, נראה לי לא יודע בהחלט מה זה. אז אני בעצם מזדקנת, כי אני ממש אוהב את ג'אז. אני אישית חושב שזה נורא עצוב, כי ג'אז זה המוזיקה שלנו אנחנו מכירים מאיפה שהיא התחילה. כן. כאילו... זה הבסיס, זה השורש. זה הטאץ', כן. כאילו, אם זה לא מוזיקה קלאסית של מוצרט, אתה יודע, אלא משהו קצת יותר נורמלי. אם זה לא ריל צ'אר, זה לא מוזיקה. נכון. לא היה את אותו דבר. אני לגמרי מסכימה איתך, נראה לי שהסקר הזה לא הגיע אלינו. הוא לא כזה רלוונטי. למה לא עברת אותו דרכנו, נגיד? סתם. תשמע, זה משהו שידוע. זה ידוע שהמוזיקה של היום היא השתנתה וקצת לא כמו מוזיקה של פעם. אבל מה נעשה? זה מה יש. יש אנשים שכן שומעים את המוזיקה האיכותית של פעם, ויש אנשים שמעדיפים משהו חדש ועכשווי. מעדיפים פאר טאסי, את אומרת. אז לא נדבר על זה. אוקיי, ומה את עוד שאלת אותם? תספרי לנו. אז ככה, שאלנו אותם גם על כלי נגינה, כי בעבר כלי נגינה זה היה משהו מאוד פופולרי, והאמת היא שמאז שהטכנולוגיה התפתחה, אז שעות הפנאי קצת ירדו, וכמובן שאחוז לא מעט של אנשים ענו בשלילה לכך שהם בעצם מנגנים בכלי נגינה. אף אחד לא מנגן יותר? אחוז קטן מאוד, זה לא כמו פעם שהיו מכריחים אותך לנגן על פסנתר, על אורגן, על חלילית, את יודעת. היום זה אייפון, פלאפון, מוזיקה, למה לנגן שאפשר לשמוע בפלאפון? אני לא מבינה איך זה קרה. אני כאילו קיבלתי חינוך רוסי כזה מהבית, מגיל 5, ישבתי, ניגנתי פסנתר 8 שעות, וכאילו אנשים כבר לא עושים את זה. זהו. עצוב, עצוב. רק כפתורים, רק פסיבי. אני אגיד לך את האמת, אני בתור ילד ישראלי שנולד בארץ, מעולם לא למדתי על שום כלי נגינה חוץ מלנגן על העצבים של אמא שלי. זה היה הכלי היחיד שלמדתי לנגן. אבל את האמת, היום אני מתבאס על זה, אני רואה את כל הילדים האלה שיושבים ומנגנים על פסנתר, ואני אומר, יאללה, גם אני רציתי להיות כזה, זה נהיה לי מגניב, זה אפילו קצת, יש בזה קצת... אתה עוד לא כזה זקן, יש לך עוד צ'אנס. ממש, ממש. אתה יכול ללכת ללמוד איזה כלי. אחרי יואל. אתה אומר, איפה זמן? הלוואי, כבר היום אתה גמור, אבל אני מקווה בפנסיה עם הקורס לבישול. כן. לעשות בפנסיה עם הקורס לבישול ככה נגינה. טוב, okay. בפינה הבאה שאנחנו נדבר על שנות ה-70 וה-80, ה-70s וה-60s, mm-hmm. על התחילת של הוודסטוק. השיר הבא שלנו יהיה שיר של להקה שוודית, מאוד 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 מפורסמת. איזה קולה? אוקיי, זה היה השיר של להקת אבא משנת 1972, שזה סיפור מטורף. זה היה בעצם שני זוגות שהופיעו באירוויזיון, והתאהבו, והתחתנו, ואז הקימו להקה. זה כאילו סיפור מוזר בטירוף. והם בכלל משוודיה, הם לא מבריטניה, הם לא מאמריקה, הם מאיזה ארץ נידחת, והם פשוט נהיו להיט עולמי. אתם מבינים? זה הזוי. ואנשים נהו אחריהם בכל העולם, וכאילו במשך שני עשורים, והם היו ממש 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 מצליחים. עכשיו, יש פה דבר ממש מגניב שהכנו. שלנה הכינה, לנה הכינה. כן, זה כן. הקולה שהכנו לכבוד הסקר, לשמוע מה אנשים באמת אוהבים לשמוע. מה זה קולה אז'רק? כל הזה הרכבה כזאת, היא סוג של הרכבה פאזל. של פאזל כזה. לקחנו כל מיני אנשים ברחוב והצמדנו, שאלנו אותם מהם רוצים לשיר ושישירו אותו, ואז חיברנו הכל ביחד ויצא לנו מין כזה ג'ינגל יפה כזה. אוקיי, בואו נשמע. בואו נשמע. שאלנו סטודנטים באריאל איזה שיר עובר להם בראש, והנה מה שהם ענו לנו. אייל גולן, מזרחית. היא לא רק, יש בה רק מעט. יש לך עיניים שרואות את הכל. אני אוהב אותך כל יום מחדש, כמו ברחבש. אוהב מאוד חסנות. אבינו מלכן. ברונו מר, זה I don't feel like doing anything. תן כתף, התאו ברגליים. כך או כך ותשכח את הכל. מזמינה הפוך לשנינו. רק מתלוננת על החום. מה זה חול? אהוי, אהוי. מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות.
time you gotta shake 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 I'll shake it off shake it off I shake it off שירן. כן. א', זה היה ממש מגניב, אהבתי כל המיקסים. זה לא אני, זה לנה, את פונה לבן אדם הלא נכון, זה רק לנה. תודה רבה. שתדעי, את פשוט תותחית. תודה רבה. כל הכבוד לך. אני אהבתי את החזנות. שזה המרצה יואל כהן. תודו ליואל, זה הכל יואל. הכל יואל, זה יואל עשה לנו את הקולאז' הוא תותח. כל הכבוד, כן, באמת. מייקל ג'קסון ממש, הוא ומייקל ג'קסון מתחרים צמודים, צמוד אחד בשני. אגב, מייקל ג'קסון, עכשיו, אחרי שעברנו את אבא, וגם היה גם פינק פלויד ודברים כאלה, וכל הדברים האלה, הגענו לשנות ה-80, שנת הדיסקו, דיסקו. מה זה דיסקו? באיזה שפה זה בכלל? באנגלית, באיזה שפה זה? לא. זה מצרפתית, אתה לא יודע? זה צרפתי? זה קצת צרפתי. ווי ווי. זה, רגע, מה זה דיסקו בכלל? זה מועדון לילה של ריקודים. זה מועדון, אז אשכרה, כאילו אנשים באו לרקוד, ובשביל שהם יוכלו לרקוד ושיהיה קצב טוב, הם ציו סוג חדש של מוזיקה, כן? כן, של דיסקו. אוקיי. דיסקו. זה היו, בהתחלה היו כאילו כוכבים מאוד מאוד גדולים של הדיסקו, במיוחד שחורים. אחרי זה התפתח גם הכיוון של מייקל ג'קסון ומדונה. עד אפילו שהגיע למצב של להקות בנים, של להקת בנים, אחד הראשונים שהיו זה היה ג'קסון 5, שאפילו התפתח אצלנו פה בארץ והתפתח למצב של היי פייב. אוקיי. להקת הבנים הראשונה שהוחדה גנרית, כאילו לקחו כל מיני כוכבים ובנו להקה. כמו שעשו עם One Direction, תכלס. בדיוק, אבל זה היה בישראל. לא באנגליה. עכשיו נשמע את השיר של מייקל ג'קסון, של היי פייב. כן, של עומד על צוק. עומד על צוק. איזה שיר יפה, וואו. יחסית ללהקת בנים עוד ישראלית, זה סבבה לגמרי. אחלה להיט. אוקיי, ועכשיו יש לנו ראיון טלפוני עם כוכבת, אפשר לומר. עם כוכבת? קוראים לה דינה קיטרוסקי. אוקיי. והיא הקימה הרכב ג'אז בשם מגוז לפני שנה וחצי. מגוז? מגוז. נשאל אותה, אגב, מה זה? אני לא יודעת מה זה אומר. ונדבר איתה, כאילו, נשאל אותה, איך זה אשכרה לחיות כמו מוזיקאית? כן, כאילו... מה היא עושה? זה... איך היא מתפרנסת? למה זה... דווקא מוזיקה? לא... כן, זה היום... היום המוזיקה, היום במוזיקה בישראל, במיוחד בלהקות כאלה אלטרנטיביות, לא באמת הולך. נכון. מעניין אותי מה המניעים שלה, אבל בשביל זה נעלה את ילנה שתראיין לנו את דינה. הלו, דינה? זה טלי? היי דינה, מדברת ילנה, גם שירן וטלי פה איתי, מה שלומך? היי דינוש. שלום, שלום. היי דינה. איזה כיף לארח אותך פה בתוכנית שלנו, מה שלומך? הכל אחלה. אז דינה, ספרי לנו קצת על עצמך, מה את עושה? שמענו שיש לך פה אחלה הרכב של מוזיקה ג'אז, זה נכון? כן, מעניין שאתם התקבעתם על הג'אז, זה כן ג'אז, אבל זה לא רק ג'אז בכלל. אז בואי תספרי לנו, תשתפי אותנו. אני אספר לכם, אז הרכב זה קוראים מגוז. כמו באמנות, יש נקודת מגוז. וואו, זה מה שזה אומר. אוקיי. נגיד, יש לך ציור עם כביש, אז יש לך כביש נגמר, זה הנקודה הזאת. אז אנחנו מתיימרים, סתם, לא מתיימרים, אבל זה השם הזה. עכשיו, המוזיקה זה כן מאוד מושפע מג'אז, כי כולנו מנגנים ג'אז, וכולנו אוהבים ג'אז, אבל גם מושפע מאיפה שגדלנו, שזה פה בישראל, ומהמוזיקה שאנחנו שומעים פה, שזה הרבה מוזיקה מזרחית, והרבה מוזיקה ערבית, ים תיכונית, אז זה מאוד משפע, אם שומעים במוזיקה, זה לגמרי איפשהו שם. וגם כל אחד מביא את המוזיקה שלו, איפה שהוא גדל, אז נגיד יורם, הסקסופוניסט, גדל בצ'ילה. אז הוא גם מביא מזה מהלטיני, אז אצלנו החומוס זה ג'אז חומוס. כלומר, ג'אז ישראלי, לא ג'אז כמו שתשמעי בארצות הברית, ג'אז תשמעי בים התיכון. אוקיי, ואת מגלה, את מגלה שיש איזה ניצנים של פופולריות בקרב העם, כי המוזיקה הזאת היא לא כזאת, היא מוזיקה שהיא מקובלת. יחסית כל השילוב הזה הוא לא שילוב שבדרך כלל הולך, כאילו אני לא נתקל בו ביום יום, אבל את מרגישה שכאילו יש איזה אהדה ואהבה. אני לא מסכימה איתך, אני אגיד לך למה, כי היום אני מרגישה שהטרנד המרכזי
בכל הסגנונות, זה גם במוזיקה קלאסית, אתה שומע את זה, גם במוזיקה בפופ וגם ברוק. היום כבר כמעט בגלל שיש אינטרנט, וכל אחד שומע מוזיקה מכל העולם, וכולם מוספעים מהכל. אתה לא שומע מוזיקה שעל טהרת הרוק, או על טהרת הג'אז, אין כמעט נכון. דבר כזה כבר. זה, בעיניי זה כבר הרבה יותר פחות פופולרי לבוא לנגן סטנדרט ג'אז, או לבוא לנגן מוזיקה קלאסית לקהל משלם. גם לג'אז יש קהל, אבל דווקא המוזיקה שהיא מערבת יותר, קרפיוז'ן, יותר מדברת יותר קהלים. יותר קהלים נהנים מזה, ודווקא זה הרבה יותר מדבר לאנשים, אני חושבת לנגן ג'אז קלאסי. אוקיי, אוקיי. גם אדם ששומע פירוק, הוא יכול לענות מהמוזיקה הזאת. עכשיו, יש לי שאלה. גם יכול לענות. יש לי שאלה לך, דינה. עכשיו, את, בתור מישהי שמופיעה עכשיו בפאבים, במסיבות, בהופעות, האם זה, בתור עסק, זה משתלם לך היום כלכלית להיות מוזיקאית בישראל? אוקיי, ברור שלא. המוזיקאים השורה הראשונה בישראל, אבל כולם גם מלמדים ועושים עוד דברים, כלומר רק עליתי כולם, כן? אבל אני מתחשת הרוב הגדול. להיות מוזיקה בישראל זה משהו מאוד לא רווחי ומאוד מאוד מורכב, מאוד מורכב. אני מתחשת גם לא רק בישראל, אבל אני בישראל במיוחד, כי יש לנו פה הרבה קשיים שהם לשים אין בכלל פניות ללכת לשמוע מוזיקה ולשים על זה כסף ולהשקיע בזה. אז כולנו כן גם מתפרנסים מאוד תחומים, אבל כן לאט לאט בכל זאת אפשר לא לזה מזה בית נראה לי בקרוב. אבל הכסף שחסכנו עד עכשיו הוא כולו הכסף של ההרכב, אנחנו מקליטים איתו, כלומר, אנחנו משתמשים בו מיד, אנחנו לא, אין פה איזה רווח שעולה, אנחנו מקבלים אותו. אוקיי. Okay. וכסף אנחנו מקבלים, משקיעים אותו מיד בהרכב, בהתפתחות שלו, בהתקדמות שלו. אז אני לא חגיח לסיים את הכסף. אוקיי, דינה, פשוט דינה. הזמן שלנו מתקצר, כן, יש לנו עוד שאלה אחת. כן, ואיפה אתם בעצם מופיעים בקרוב? כן, מופיעים, כאילו, זה לא בקיסריה, נכון? איפה ההופעה הקרובה שלכם, שנוכל קצת ליחצן אתכם, לפרסם קצת מוזיקה ישראלית איכותית? כן, אנחנו גם רוצים לבוא. עכשיו אנחנו מקליטים, אז חודש פחות מופיעים, אבל יש לנו הופעה עוד שבוע. יפה, איפה? ב-21 לחודש, ונחלאות, פה יש את המנהל הקלטים. נחלאות. יפה, ירושלים. יאללה בוא. בטח ירושלים, אנחנו ירושלמים ארבעתנו, ואנחנו בעיקר מנגנים פה, אך כיף. שבוע שעבר נגענו מרקיעה, והיה אחלה מקום מהמשקיף. ממש כיף להופיע ברקל ירושלמי, הוא זורם מוזיקה מהסוג הזה. זה מגניב, ולאט לאט לגמרי קיסריה. אוקיי, תודה רבה לך דינה. החלטנו להקדיש לך, ואולי לטרנד שלך קצת מוזיקה אחרת, החלטנו להקדיש לך את נינה סימון, Feeling Good. יאללה. תהני לך. תהני, תודה רבה. אז חבר'ה, רצינו לומר לכם להתראות, היה לנו ממש כיף. קצת מלחיץ, קצת מלחיץ. קצת, כן. אבל התגברנו על זה יפה, היה פה צחוק, היה פה מעניין, ורצינו לומר תודה לטכנאית, למפיקה ולכתבת השטח שלנו. ילנה ולוסי. שנייה, ילנה שרייפל. ואתרת טייטל בוים. אתרת טייטל בוים. חיזקי, טל, נטלי, נועה, שלומית, מהצבע האולפן, תראו איזה יופי פה, זה כאילו מטורף העניין הזה. מדהים, מדהים, המצלמות פה אני מרגיש כמו באח הגדול. המאפרת, המנקה, בלה הקרפדה, כולם, רצינו לומר להם תודה, אוהבים אתכם, לילה טוב. לילה טוב.